Pourquoi tu me dis que c'est nul? הרוצח בשגגה נקרא רוצח. ינוס הרוצח ועוד ארבע פעמים הוא נקרא רוצח. למה? הרי הוא שגג. הוא לא עשה בכוונה. מעשה לא נשפט רק על פי המעשה, אלא על פי הלב, הכוונה, מה הוא רצה. רבינו בחיי, הכל תלוי בלב, וזה לא היה בכוונה. והוא מקבל עונש חמור. הוא צריך לגלות, לעזוב את המשפחה, לעזוב את השכנים, לעזוב ארץ מולדתו, לחיות עם זרים כל חייו. ואם תופס אותו גואל אדם, הורג אותו. אבל הוא לא רצה להזיק. תשובה, שוגג זה לא אונס. אונס לא גולה, אונס לא גואל אדם, לא יכול להרוג אותו. זה שוגג. זה הזנחה פושעת. יש גם מדרגות ביניים. אונס, שוגג קרוב לאונס שהוא אונס, שוגג שוגג, שוגג קרוב למזיד ומזיד. מזיד הורגים אותו. שוגג קרוב למזיד. אין לו יר מקלט, וגואל אדם יכול להרוג אותו. על כל פנים שוגג, הוא לא נזהר. נשל לברזל. למה אתה לא בודק את הברזל? למה אתה נוסע בחוסר זהירות? למה אתה עובר את המהירות המותרת? למה אתה חוצה קו לבן? למה אתה לא מקפיד על חוקי התעבורה? למה אתה נוסע ברכב לא תקין? למה אתה מתרשל בבנייה ובונה בנייה זולה? אחר כך הגג נופל לך על הראש. בוודאי שהוא אחראי. הוא לא רצה להרוג, אבל הוא זלזל בחיי אדם. באמת? האדם הזה זלזל בחיי אדם? אתה תגיד לו דבר כזה, הוא יעלה ועד עומק הנפש. תשובה. יש שלושה ערי מקלט בצד הזה של הירדן, ושלושה ערי מקלט בצד השני.
אבל בצד השני יש שני שבטים וחצי. ובצד הזה יש 9 שבטים וחצי, פלוס שבט לוי. כלומר, פי 4. פי 4, ואותו מספר ערי מקלט. אומרת הגמרא, שמנו לב, בגלעד, שכיחי רוצחי. קושיה. שכיחי רוצחים בגלעד, זה רוצחים במזיד. אבל מה זה קשור לרוצחים בשוגג? מי ששואל את זה, הוא לא יודע מה זה השפעה סביבתית. איפה שיש רוצחים במזיד, גם האנשים הטובים, באופן מודע או לא מודע, נהפכים, אומר המהר"ל, שם בחידושים על מכות, נהפכים לא רוצחים בשוגג, מזלזלים בחיי אדם. יש שחיקה מתמדת. שומעים, הוא רצח, הוא רצח, הוא רצח. אדם נורמלי שומע, הוא רצח. הוא מתעלף. זה נורא. אבל שם, רוצחים, רוצחים. אדם כבר לא מתעלף. אז הוא מזלזל בחיי אדם. אני שומע חדשות ב-5 בבוקר, במקלחת. כל יום. רצח, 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 רצח. או אפילו היה רצח לפני כמה ימים, מריבה על חנייה. משוגעים, מטורפים. אפשר להשאיר את הדלת פתוחה כי כל הזמן דופקים. נשאר פתוחה, דופקים. כל הזמן רוצחים. אז אתה מתרגל לרוצחים. לא, אתה לא תרצח. אבל אתה לא רואה בעיה לנסוע מהר. מדווחים. למה אתם מדווחים כל הזמן? אנחנו מדווחים כדי מה? כדי שיזהרו. אבל איך אתה יודע שזה התוצאה? אולי להפך. אם אתה תדבר כל הזמן על רצח, אז אדם יגיד, נו, מה עשיתי, נו? יחסית, אני נוסע מהר, זה שום דבר. במיוחד שמדווחים באותו טון. נצאו, אדם נרצח על ידי אשתה, נרצחה על ידי בעלה, בגביע של הכדורגל זכה בן ציון קוסקוס בן חלף. באותו טון. תגיד, אתה מטורף לגמרי? היא נרצחה על ידי בעלה. לפחות תגיד אוי ואבוי. לפחות תתרגש. לפחות תצא הצגה שאתה מתרגש. לא. מדבר, זה. אז יש שניים שנהרגו, 3 כדורגל, מטורף, לגמרי. אדם מושפע. ואנחנו כולנו חטאנו, ירמיהו, רש"י, אפילו הנביאים. הנביאים חטאו. חיים באוויר המקולקלת, גם הם מתחילים להשתחק. אומר ירמיהו, מי ייתן לי מלון אורחים במדבר? אף אחד לא ייתן לנביא, כי הוא צריך לנבא. אבל הוא היה רוצה מלון אורחים במדבר. רמב״ם, הלכות דעות, פרק ו', הלכה א', ב',
דרכו של אדם להיות נמשך אחר רעיו וחבריו ועושה כמעשיהם, שנאמר הולך את חכמים יחכם ורואה כסילים ירועה. לכן אדם צריך להידבק בצדיקים ולא ברשעים. הוא מושפע על ידי הרשעים, הוא מושפע על ידי הצדיקים, באופן בלתי מודע על ידי הצדיקים, גם מודע, גם לא מודע. ברכות דף קף, עין הרע. מה זה עין הרע? שהם חושבים, זה קו אור ירוק שיוצא מן העיניים. גזז. הוא זרק עליי עין הרע, ומאז, לא יודע מה, כואבת לי הרגל. לא, עין הרע, מוסבר בעינייה, זה השפעה לא מודעת למשפיע ולמושפע. אם אדם הוא רע, אתה מושפע רע. אדם הוא טוב, אתה מושפע טוב. זה עין רעה, או עין טובה. כן? גם. יש מדרגות, יש הבדל. אם אתה חבר שלו בחדר, או חבר שלו בדיר בבית, או חבר שלו ברחוב, וכן הלאה וכן הלאה. אבל גם אם הוא רואה, כתוב בספרים, אדם ישתדל לראות צדיקים. והיו רואות, עיניך רואות את מוריך. הנה תמונה של הרב קוק. תמונה של הרב. איפה תמונה של הרב צודה? שם, תמונה. אין לראות את זה. ואסור לראות פני רשע. יש רשע? תסובב את הראש. אבל הוא ייעלב. אז מה נעשה? עד כדי כך. אז אולי נגור במדבר. זה מה שאומר הרמב״ם. שם ילכות דעות וב. אם אנשים הם רעים, תעבור עיר. כל הערים אותו דבר, תסתגר בבית. לא נותנים לך להסתגר בבית, לך לגור במדבר. שנאמר, מי ייתן לי מלון אורחים במדבר. אבל אומרים, לא צריך לברוח מהתמודדות. כי לכתיב, האיש אשר יברח מהתמודדות. אין פסוק כזה. מה זה לברוח מהתמודדות? זה המשל של הארנב, אמר לשאר הארנבים, למה אתם בורחים כל פעם ששואלים רודפים אחריכם לטרוף אתכם? לא צריך לברוח, צריך להתמודד. אני הולך אליהם להתמודד ולתקן אותם מבפנים. אמרו לו, כן, מבפנים. מבפנים. לכן, גלעד, מלא רוצחים. אז עקב זה, חיי האדם נעשים זולים. אברהם אבינו לא מפחד מכלום. בסדר, לא כל אחד הוא אברהם אבינו. הרי אמרנו אפילו הנביאים נחתמו כתמים מזה. נוח בטבע. למה מקשים הראשונים? למה אמר השם לנוח לעשות טבע? להציל אותו מן המבול. ואין פתרון אחר. להציל אותו מן המבול. אי אפשר לבנות לו מטריה. מטריה. מטריה גדולה? אני לא מבין. 120 שנה לבנות טבע. חז"ל אומרים, זה כדי שיראו ויחזרו בתשובה. נכון. ויש אומרים לו, אם היה נשאר, בסוף בעצמו היה מתקלקל. בים, בטבע, אין לו קשר עם אחרים. הוא מוגן. בספר מוסר אביך,
בשם ספר אדיר ממרום של הרמח"ל. לפעמים אדם צריך להסתגר בתיבה. למשל, תיבת נוח. כדי לא להיפגע. אז השם רצה שהוא יתנתק. אחרת הוא יתקלקל. לכן, שאלנו שאלה תמימה. אתה רוצח, אבל לא עשייה בכוונה. אבל אתה זלזלת. איך אתה יודע? מה זה איך אני יודע? אני רואה איך התנהגת. בסדר, אז זלזלתי. תן לי עונש זלזול. לא. זלזלת בחיי אדם. אני זלזלתי בחיי אדם? כן. באופן מודע או לא מודע, וזה בגלל הסביבה. לכן, אדם צריך להיזהר שלא יושפע לרע. אדם צריך להסתכל, לראות, עושה מצוות, מורר אותו. עושה עבירות, מושך אותו. שני סרסורי עבירה. העין רואה והלב חומד. הוא רואה. זה משפיע, מה שאדם רואה. מקלקל את הרגישות של האדם. פורץ גדר הבושה. אם אתה לא יכול לשנות, לפחות תעשה הפגנה. שבס. אולי תוכל לשנות אחרים. אם לא, לפחות אתה לא תיפגע. לא אמרתי להעליב אנשים ולא אמרתי לזרוק אבנים. אבל אי אפשר שוויון נפש. אם כן, הבנו שתי הנקודות האלה. א', שזה רשלנות. ב', שזה השפעה של הסביבה. אתה הולך לקניון, אתה נעשה בעצמך קנייה. אתה נעשה צורכני. אתה נעשה רודף הנאות. כי זה מקום כזה שיש בה כל טוב ומפתים אותך וכו' וכו'. אתה נעשה שבוי להנאות בקניון. אל תיכנס לקניון. אז איפה אני אקנה? במכולת של ז'וז'ו ממול. אם כן, הוא מקבל עונש חמור. עיר מקלט, גואל אדם. למה גואל אדם? מה, אפשר להרוג אנשים? מה זה פה? מה זה פה, הפקרות? מה זה פה, מערב פרוע? שאפשר לעשות מה שרוצים? מחלוקת. גואל אדם זה מצווה או רשות? אם זה רוצח במזיד, זה מצווה. אם זה בשוגג, זה רשות. אבל רוצח במזיד, זה בית הדין. בית הדין. הוא ברח מבית הדין. בית הדין לא מצליח לתפוס אותו. אז אם זה ככה, גואל אדם. אבל כתוב לגבי גואל אדם. יחם לבבו. הוא רותח גואל אדם.
אז מה אם הוא רותח? אבל הוא צודק. אז אם הוא צודק, שהבית דין יוציא אותו להורג. דיברה התורה כנגד יחם לבבו. התורה נתנה לו עיר מקלט. אבל אם גואל אדם הורג אותו, זה בסדר. יחם לבבו. אדם לא חייב להיות כמו אבן שאין לה הופכים. מותר לו לקום וליטור במצבים מסוימים. גם לא בגואל אדם. יחם לבבו. אדם א', הרביץ לאדם ב', צריך לשלם חמיצת תשלומים. צער, ריבוי, בושת, פגם, ידוע. ובכמה? מסכת הבאה. אחרי חודשיים השני התעצבן עליו, יישר לו את הפרצוף, גם צריך לשלם ארבעה, חמישה תשלומים. אז מה עושים? מקזזים. אבל אם זאת הייתה תגובה ספונטנית, יחם לבבו, הוא לא משלם. לא משלם כלום לנזקים שעשה לשני. יחם לבבו. או אותו דבר, עלבונות. על עלבונות, מן התורה אין תשלום. אבל יש בושת. בושת זה אם הוא פצע אותו, תוך כדי בושה, נתן לו סטירה מזלזלת, אז הוא משלם. אבל מי שסתם אומר לשני, מטומטם, הוא לא משלם. אבל יש תקנות גאונים, שעל עלבונות מסוימים משלמים. כי אלה עלבונות מזיקים. לא טיפש מטומטם, אלא ממזר אחד. עכשיו הוא לא יכול להתחתן. הוא קרא לבך ממזר. אבל זה לא נכון, אני לא ממזר. המהר"ל מביא בנתיב הלשון. אסור לקרוא לשני נדלר. לא יודע מה זה נדלר. משהו כמו ממזר. פחות חמור. מה אתה קורא לו נדלר? זה מפריע לו אחר כך להתחתן. מפריע לו בחיים. אז יש תקנות גאונים שעל עלבונות מסוימים משלמים. קרא לו נדלר, שאני לא יודע מה זה, משלם. אחרי חודשיים השני קרא לו נדלר, מקזזים. אבל אם זה היה תוך כדי, צעק לו נדלר, הוא ענה אתה נדלר, הוא לא משלם. יחם לבבו. מותר לאדם להתרתח. אבל אנחנו תמיד לומדים, הנעלבים, ואינם לומדים, שומעים חרפתם, ואינם משיבים, עושים מאהבה, ושמחים בייסורים, עליהם נאמר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. תשובה, זה חומרה. עושים מאהבה ושמחים בייסורים. מה, יש דין להיות שמח בייסורים? זה חומרה. האדם לא חייב להיות מהנעלבים בין המולבים. הוא יכול להיות מהנעלבים ועולבים. ספר החינוך, ש"ח. מעליבים אותך, אתה יכול להיות בחזרה. כי לא ציפתה התורה שאדם יהיה כאבן שאין לה הופכים. וגם כדי לחסום אותו. ב. הוא יכול להעליב אותו חזרה בדרך חוכמה. מה זה דרך חוכמה? טיפש בן מטומטם. נעים מאוד, משה בן חיים. הבנתם? לא הבנתם. זה כאילו השני הציג את עצמו, טיפש בן מטומטם. נעים מאוד, משה בן חיים. נדלר.
אתה אוהב לדבר על עצמך, וכן הלאה. מגלגל לו בחזרה את העלבון. לא מעליב אותו, אלא אומר לו, תראה, לא כולם כמוך. דבר שלישי, הנעלבים בין המולבים. שומר חפתם בין המשיבים. אבל יש ריחם לבבו. אתה לא יכול להרגיע אותו. אז השבדין יהרוג אותו. אבל הוא לא חייב מיטה. כי הוא שוגג. אבל קודם אמרת שזה... לא אמרתי שהוא רוצה הרבה מזיד, אמרתי שהוא רוצה הרבה שוגג. אז זה לא מגיע מיטה. אבל המשפחה זה לא מעניין אותם. הם יהרגו אותו. יחכו לו בפינה. אנחנו, אני השופט, אגן עליו. אני ארוג אותך גם כן. פושע. אתה מגן על רוצחים. מגיע שנהרוג אותך. באיטליה. ונדטה. ונדטה, שרשרת נקמות. שתי משפחות. אלה נוקמים באלה ואלה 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 ואלה. דורות, זה לא נגמר. גם בארצות אחרות היה דבר כזה. גם בארץ לפעמים. אתה בא לחתונה של משה זוכניר? לא. למה? אנחנו ברוגז. על מה אתם ברוגז? אף אחד לא יודע, זה כבר 200 שנה. אז יש... אבל ככה הוא הבן אדם, יחם לבבו, בצדק יחם, גם בצהל, ערבים, זרקו עליך אבנים, לקחת אבנים, זרקת בחזרה, צהל לא יעשה לך כלום. אבנים אחרי שבועיים אתה מביא כל החבר'ה מהסניף, זורק אבנים, אתה תשלם. אם כן, אתה מציע לזרוק אבנים מיד. אני לא מתן, ודאי אני לא מציע. זה בלתי חוקי, רק לא יענישו אותך. יבינו שזה תגובה ספונטנית. צריך להתחשב בזה. לא שבגלל שאחד זרק אבן, אתה כבר שורף את כל הכפר וכל ירדן וכל מצרים. לא, זה מתינות, כן. אבל מבינים שיש דבר כזה. יחם לבבו, כן. אל תעזבן אותי, יחם לבבי, כן. יחם לבבי. ודאי שיש הבדל גדול. אם מישהו נתן לך סתירה, אל תרצח אותו. אבל מי שרצח לך את אחיך היקר, אתה תרצח אותו בחזרה. גם אתה לא תרצח בכוונה. יחם לבבו. תראה, הרגוע הזה יושב לו בשקט, לומד תוספות לאט. הוא לא מבין מה זה יחם לבבו. הוא לא מבין מה זה אדם עם מזג אוויר חם. לא מזג אוויר, מזג חם. הוא באמת חם לבבו. ואולי הוא צודק. בוא נעשה תרגיל מחשבתי. כל שנה נהרגים על הכבישים 300 שנה. 300 אנשים. פעם זה היה 700. המשטרה השקיעה הרבה מאמץ. 300, אבל בשביל מספר הרכבים גדלו. זה הנרצחים. פצועים זה עשרות אלפים. לך לבית לוינשטיין, תראה אותם. אחד אין לו יד, אחד אין לו רגל, אחד אין לו ראש, אין לו מוח, אין לו... נורא ביום. הבן אדם הבא, שיהרוג עקב נסיעה רשלנית, הנהג יצא. עם אקדח ויחסל אותו, אני מבטיח לכם שכולם ייסעו מותק, לאט לאט. זה לא מספיק אחד, נהרוג עשרה. וגמרנו. זהו, הוא שותק. אם אתה משאיר לעצבן, אני אהרוג אותך.
צריך שיתגבר, אבל הוא לא יתגבר. איך תכריח אותו? השוטר. הוא ירוג את השוטר. מה? ירוג עוד שוטרים. איפה אתה חי? בישיבה? אגב, יש ישיבות שהלכו מכות. יש ישיבות בארץ שזרקו על הרמים פרילי, ויש שזרקו כיסאות, והמשטרה הייתה צריכה להתערב. בגלל שפיתרו את זה, ושילחו את זה, והחליפו את זה, ולא מצא חן ביניהם. יש אנשים עם חמי מזג. זה לא יעזור. יש כמה דברים כאלה. אשת יפתוח. דיברה תורה נגד היצר הרע. למה אתה מתיר לו אשת יפתוח? במקום זה תקנה לו את הספר. משמרת הצניעות ושמירת העין. הנה ספר משמרת העין. קח את הספר, נימאו, נזרוק לים. זה לא ילך, נו. הוא מחומם. אז התורה אמרה, טוב, ניתן לו קצת, וזהו. לפי רבי ישחק אברבנאל, מלך זה לא טוב. אז למה אתה מתיר מלך? אתה לא תתיר מלך, הם יעשו מלך. אז נעשה מסודר. הרב קוק בחזון הצמחונות ושלום. לאכול בשר, מה אתה הורג בהמה? אין לך מה לאכול. אין מה לאכול. חייבים לאכול בהמות. תן לחיות לחיות, אל תאכל בהמות. אלא מה? אדם יש לו תאווה לאכול בשר. איך זה נקרא בתורה? בשר תאווה. אדם יש לו תאווה לאכול בשר. הוא לא יכול לא לאכול בשר. עכשיו, בימים האלה, לקראת תשעת הימים, שאשכנזים לא אוכלים בשר, ספרדים רק בשבוע שחל בו, אין השנה. אז הרבה אשכנזים מתגיירים לספרדים, או מוכרים את הסימטר מחירה, מוכרים את הפה שלהם לספרדים. אשכנזים, מבול של שאלות. אם אני מתחיל לאכול בשר לפני השקיעה, אני יכול להמשיך לאכול בשר אחרי השקיעה. והבן דוד שלי הספרדי הוא עושה מנגל. האם אני יכול לאכול בשר? אני אעשה סעודת סיום. איך אתה עושה סעודת סיום? על מסכת אחת משניות. סעודת סיום. ואין פתרון. הם מתים על בשר. מתים. בשר תאווה. מי יאכיל לנו בשר? אז נסביר לו, תשמע, מותר לאכול בשר. אם לא תאכל בשר תשעה ימים, וגם, זה לא תשעה, כי תשעה באב ממילא לא אוכלים, זה שמונה. ובאמצע יהיה שבת, או שתי שבתות. שבת מותר לאכול בשר. מה אתה עושה צרות? וניתן לך בשר סינתטי. איך קוראים לזה? מה? טופו. טיבול, טופו, וזה. יש לזה טעם כמו בשר? לא, לא. זה לא בשר אמיתי. מה נעשה? חולה אכילת בשר. אמר הקדוש ברוך הוא, תאכלו בשר. מה נעשה? בשר תאווה, נתיד לבוא, חזון הצמחונות, בינתיים תאכל בשר. ומה עם החיות? לא תאכל את החיות, לא.
לא יקרה להם כלום, ממילא צריכות למות קצת לפני וקצת אחר כך. אדם זה לא ככה, אולי נהרוג בני אדם, ממילא, לא. כל יום הוא עושה מצוות, עושה דברים טובים, אסור לקצר חייו. אבל הבהמה ממילא לא עושה כלום. זה לא כל יום היא גומרת מסכת, וכו' וכו'. ממילא היא צריכה למות קצת יותר מוקדם, וזה מזוכה, תאכל בשר. איפה התורה פה רומזת? כי התורה אומרת, ינוס לעיר מקלט. אם מגיע לו למות, שהבית דין יהרוג אותו. ואם מגיע לו למות על ידי גואל אדם, אל תעשה לו עיר מקלט. כמו השוגג קרוב למזיד. אלא עושים לו עיר מקלט. אז אתה רואה שלא... מתלהבים מזה. כי קודם אמרנו, סך הכל הוא שוגג. נכון, הוא פשע, הזנחה, אבל לא רוצח. אגב, יש שוגג קרוב למזיד. אדם עושה עבודות על הגג, אז הוא מחליף, יש אבנים מיותרות, ניאום, זורק לרחוב, ניאום, זיאמר, זורק לרחוב. נורג אנשים. לא רציתי להרוג אף אחד, או זה חסר לך. אבל ידעת שעוברים אנשים. אז זה שוגג קרוב למזיד. אם זה רחוב שאף אחד לא עובר, ובמקרה, בבלתי צפוי לגמרי, מישהו עבר, זה אונס, או שוגג. אבל רחוב שעוברים זה שוגג קרוב למזיד. כתבו הפוסקים, מנחת יצחק, מי שנוסע מהר בשאר חוקי התעבורה, הוא שוגג קרוב למזיד. אפילו אומר, יש לו דין רודף. המכונה רוידף. אז אפשר להרוג את הרוידף? הוא לא אמר להרוג את הרודף. יש לו דין רודף. בחינת רודף. הבנתם? לא שנהרוג אותו. איזה. דין. כן, הוא רצה לשאול שאלה. ברוך השם, התקדמנו לגבי אשת יפת תואר, זה כתוב במשך חוכמה, אין דין אשת יפת תואר. למה? כי אם תעשה לו, הוא יעשה לך. אז אל תעשה לו, כדי שהוא לא יעשה לך. עכשיו, לגבי גואל אדם, האחרונים דנו בזה. האם בימינו יש דין גואל אדם? אבל אין מיתות בדין. אבל זה לא מיתת בית דין. אז למה שלא יהיה דין גואל אדם? אז יש הרבה שיטות. יש אומרים שדין גואל אדם נוהג בימינו. למה? כדי לגדור את הפרץ. יש אומרים שלא נוהג, וגם אסור לסובב מותו בערכאות של גויים. אני אביא אותו להרחאות, ושם יהרגו אותו. זה חוקי. לא, אסור. למה אסור? כי אין סנהדרין, אין הרחאות של גויים. יש אומרים שעקרונית היה אפשר. אבל כדי שיהיה לאדם דין רוצח ומשוגג, צריך שהבית דין יחליט. זה לא שאני רואה אותו, מחליט לבד. שולף אקדח, צריך שהבית דין יחליט. אבל בית דין הוא מחליט על פי עדויות. ואין בימינו כל דיני עדויות וכו'. ולכן לא יכול להיות. הלכה למעשה, להשתדל להביא אותו להרחאות
לדונו בעונש מרבי. זה ההכרעה האחרונה של הפוסקים, כדי לגדור את הפרצה. אחרת הדם של ישראל יפקר. זה הלכה היום. עיין אנציקלופדיה תלמודית, ערך גואל אדם, תת ערך בזמן הזה, תת ערך למעשה, תת תת תת, זה מקלט תת תת. ודאי. הרמב״ם אומר שצריכות להיות 9 ערי מקלט. הלכות מלאכים, פרק י"א, הלכה ב', והרי היו רק 6 ולא 9, והתורה לא כתבה לשווא. אם כן, לעתיד לבוא יהיו 9 ערי מקלט. כלומר, לעתיד לבוא, כשיבוא המשיח יהיו רוצחים. אבל חשבתי שכשיבוא המשיח, כולם יהיו חמודים, איזה כמו סוכריות. אז חשבת טעות. בימות המשיח יהיו רוצחים בשוגג, ויהיו ערי מקלט. וכל דיני התורה חוזרים. אז אם אתה רוצה להרוג בשוגג, תעשה מהר, לפני שיבוא המשיח. ככה הרמב"ם אומר. זה אחד מהוכחות לביאת המשיח. כי התורה ציוותה 9, וזה אף פעם לא היה, והתורה לא אמרה לשווא, אם כן זה יהיה. מה זה יהיה? מלכות ישראל כדין. מלכות ישראל כדין, לביאת המשיח. אז לביאת המשיח יהיו רוצחים בשוגג. אולי יהיו גם יוצרים במזיד. אבל המשיח יטפל בהם. זה לא שונה. עתיד לבוא. יש מאמר חז"ל, מצוות בטלות לעתיד לבוא. אז רב אחד כתב לרב קוק, הרב אלכסנדרוב, לעתיד לבוא זה היום, אדם משתפר, המצוות זה לחנך, לא צריך מצוות. אומר לו הרב קוק, אדם עוד לא יחנך ויוצר מצוות. ומה שכתוב מצוות בטלות לעתיד לבוא, גם כתוב מצוות לא בטלות לעתיד לבוא. סתירה, אין סתירה. על עתיד לבוא הוא כל כך ארוך, אפשר להכניס כל הדעות בפנים. כלומר, יש לעתיד לבוא בהתחלה שלא בטלות מצוות, יש לעתיד לבוא שיש ערי מקלט, ויש רוצחים, ויש לעתיד לבוא שכולם צדיקים. זה רמב"ם הלכות מלכים, סוף פרק י"ב, מתאימה לארץ, דת את השם, כים, כמים, לים יחסים, וכולו. יש לעתיד לבוא שיש קורבנות, אחר כך יש לעתיד לבוא שאין קורבנות. יש לעתיד לבוא שאוכלו בשר, יש לעתיד לבוא שלא יאכלו בשר. יש הרבה לעתיד לבוא. כן, הבית דין צריך להחליט, הוא שוגג. אתה לא יכול להחליט שהוא שוגג, אולי הוא לא שוגג, אולי הוא אנוס. הוא נסע. ופתאום מישהו התפרץ אל הכביש, והוא שם כל הבלמים. הוא אנוס. אבל יש מקרה ביניים. כן. לא, יחם לבבו. יש דיון כמה זה יחם לבבו. שעה, יום, תלוי על מה. מישהו דרך לך על הרגל. אה? דרכת לי על הרגל לפני שנתיים, אני עדיין רותח. יירגע. אבל זה, אז יש דיון כמה זמן זה יחם לבבו. עכשיו, על הרצח, יחם לבבו הרבה זמן. אחד העליב אותך, בסדר, תלוי כמה זמן זה יחם לבבו. אבל כמעט היא מחנכת לאידיאליות, אבל האנשים הם לא אידיאליים. צריך להצעיד את האנשים כמעט, ולא להפיל עליהם דבר
הזוי, אוטופי, בסוף לא תקבל כלום. אולי נפטר כל המשטרה? ניתן אמון באנשים? כן, כן, ניתן אמון באנשים. לאט לאט, בדרגה. אז אי אפשר לבטל גואל אדם, אבל אפשר לתת לו עיר מקלט. גם עיר מקלט זה חמור. זה גלות. זה גלות קשה. הרמב"ם מורה נבוכים אומר, להשקיט נפש גואל אדם. גם גואל אדם רואה אותו כל הזמן. כל פעם יהיה חם מחדש. שלא יראה אותו. שייכנס לעיר המקלט. עיר מקלט, חקיר, זה להציל אותו או להניש אותו? גם וגם. זה להציל אותו מגואל אדם וזה להניש אותו. איך אתה יודע זה להניש אותו? כי גואל, כי רוצח בשגג השם מת, קוברים את עצמותיו בעיר מקלט. הרי הגואל אדם לא יכול לעשות לו כלום. וכן, מה הדין רוצח בשגגה, שהרג בשגגה בעיר המקלט? מגלים אותו משכונה לשכונה. אבל הגואל אדם ממילא לא יכול להרוג אותו. לא משנה. הוא לא יוצא כדי להעיד. ודאי יהרגו אותי. לא, נשים לכם שמירה. לא. זה עונש. זה גם עונש. זה גם הצלה. וחי. אפשר לקבל רמב״ם הלכות רוצח ושמירת נפש. זה בכרך שופטים. כרך אחר. הלכות רוצח ושמירת נפש. הלכות עדות, הלכות סנהדרין, לא, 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 טעיתי. זה בסדר נזיקין, כי זה בנזיקין, זה לא בשופטין, נזיקין. ספר נזיקין מדויק, מנוקד ומבואר, זה לאבדה. רוצח ושמירות נפש. תלמיד שגלה לעיר מקלט. תלמיד ישיבה. מגלין רבו אמו. שנאמר, וחי. עשה לו שיחיה. ובלי רבו, הוא אדם מת. כולם מחייכים פה, מנוולים. נספר לרב מבשלכם. עשה לו כדי שיחיה, וחיי בעלי החוכמה ומבקשיה בלא תלמוד כמיתה חשובה. אדם שמבקש חוכמה, שהוא בעל חוכמה ומבקש ומבקשיה את החוכמה, והוא לא בתלו תלמוד, הוא אדם מת. וחי. לכן מגלים רבו אמו. מסכן רבו. מה הוא עשה? רגע. וכן הרב שגלה, מגלים ישיבתו אמו. צחקתם מוקדם מדי. יצחק מי שיצחק אחרון. טוב, נעשה הסכם, אף אחד לא הורג, אף אחד. וחי. מגלים ישיבתו אמו, מפני שהתלמידים מוסיפים חוכמת הרב ומרחיבים ליבו. אמרו חכמים, הרבה חוכמה למדתי מחבריי, יותר מרבותיי, מתלמידיי יותר מכולם.
אם כן, זה, רואים שזה הצלה, לא רק עונש. אם זה עונש, יהיה בלי רבו. היה אחד, לא רוצה לתת גט לאשתו. דיברו, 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 זרקו אותו לבית הסוהר. לא אכפת לו. הוא שבע רצון בבית הסוהר. העיקר שהיא תסבול. אמר בית הדין, אדם דתי, אמר בית הדין, לקחת לו את הטלית ואת התפילין, ולא לאפשר לו ללכת לבית הכנסת. אז הוא עתר לבית משפט. עולם מוזר, הפוך על הפוך. אבל יש תשובות גדולי ישראל, לא יותר, תשובות גדולי ישראל על זה, שבית הדין צודק. אפילו לא מנקים לו את התא, מההפרשות שלו, אז הוא אפילו לא יכול ללמוד בעל פה. זה בתשובות של גדולי ישראל. הוא לא רוצה. הוא לא רוצה לציית לבית דין. אבל הוא רשע. אבל מי שגולה וחי, לכן דואגים לו, כי זה גם עונש, גם הצלה. יש צד כזה, יש צד כזה. מגיע לו עונש. נכון, אבל גם מגיע לו הצלה, שלא יהרג. כן. ערי מקלט הם ערי הלוויים. יש שם לוויים, את צדיקי הדור. יש שישה ערי מקלט, 42 ערי לוויים, אבל כל ערי הלוויים הם ערי מקלט. אז יש לוויים, כי ואחרים אין ערים. עם ישראל לא ערים. בנייה כפרית. מה זה ערים? מה זה? קופסאות, דוחסים אנשים. זה לא נורמלי לגור בעיר. גינה, הנה זה. אקולוגיה. הקיצור, 42 ערי הלווים הם גם ערי מקלט. אז יש שם רבנים, תלמידי ישיבות, עושה לו חוג, סדנה לימודית, חוזר בתשובה, מניח תפילין, נעשה חמוד, נעשה צדיק בבית הסוהר, נכון? ששת ערי הלוויים, ששת ערי המקלט, אין שם. נכון, כולם רוצחים בשוגג, אבל זה בשוגג, זה לא במזיד. אז הם מדברים אחד עם השני, עושים תשובה. ואשתו של הכהן הגדול, שולחת להם עוגיות, כידוע. כי כתוב אדמות הכהן הגדול, אז כולם התפללו, נו כבר, ימות כבר הכהן הגדול. כן. לכן, שולחת להם עוגיות. הוא לא פושע במובן, רוצח ומסית. כן. ערי המקלט? לוויים. מה? לא, לא חושב. אבל בערי הלוויים יש גם כהנים, כי הכהנים הם לוויים. הוא יבחר לו את העיר שהוא רוצה. אמנם לא תמיד קל למצוא. אגב, ערי המקלט לא מסומנות. על ידי שלטים. עלייה לרגל כן.
לא, הפוך, הפוך. הרי המקלט מסומנות, לעלות לרגל זה לא מסומן. למה? שישאל, איפה ירושלים? איפה ירושלים? איפה ירושלים? הוא שואל, שואל, שואל. אז זה מעלה ירושלים. אבל הרי מקלט לא רוצים שישאל. איפה יום מקלט? אתה רוצה? איך זה? ככה הוא לא שואל, רץ מהר, מגיע ליום מקלט. טוב, עד כאן. מוסר הסיפור, סלעת. בישיבות החרדיות, אסור שיהיה לתלמיד ראשון נהיגה. הם מבררים בהצלבה. כי בחופשים, בזמנים, או זה, זו דרך להוציא אנרגיה. יש להם אנרגיה, צריך להוציא. אז נוסעים מהר ויש הרבה תאונות. ולכן הם אומרים, מי שיש לו ראשון נהיגה לא מתקבל לישיבה. ובישיבות שלנו, איך יוצא אנרגיה? הולכים לצבא. מוצאים הרבה אנרגיה שם. לא צריך, נכון. רצו להרוג את יהושע בן נון. הזכרנו לפני שבוע. כי הוא לא ידע, נתעלמו ממנו 300 הלכות, ונולדו 700 ספקות, והוא לא יודע לענות. אז כולם אמרו, זה, איזה ישיבה הוא למד זה, וזה וזה וזה, כנהוג, נהרוג אותו. אמר יהושע בן נון, מה לעשות? תגיד לי את התשובה, לא אגיד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אז מה אני אעשה? תגייס אותם לצה"ל. יוציא את עודף האנרגיה ולא יהרגו אותך. אז זה פתרון. עודף אנרגיה, הולכים לצבא. אז אולי נלך לצבא הרבה שנים, כי יש לנו הרבה עודף אנרגיה? לא, זה מספיק. קצר. הנה, לא יש עודף אנרגיה, אז הוא מוציא בצורה טובה. הנה, דוגמה. טוב, עד כאן. Ha ha ha.